הגיע הזמן לצטיר אותי. גמדי! אני אאלץ להילחם איתך. ציפיתי שתבוא. אני סני. אבל הוא גנב לי את המשחק בגלל שאני עשיתי חרבון. אז בגלל שאתה הרבצת לו, אני אצטרך להעניש אותך. אגדי כסו. טוריה. כתגסנל. כן גמדי. אנחנו נביז אותו. אחת ולתמיד. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, lose my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. No matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you, and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. We're happy together, so happy together, so תראו מי חזר. כפר, עשיתם בחוץ כל כך הרבה זמן. אבא ואני דאגנו כל כך, התקשרו לבית ספר, אמרו שלא ראו אותך. זה לא עניינכם. אתם לא תבינו. אנחנו כבר יודעים. אתה חייב להפסיק להילחם בצעצועים, אתה לא בטמן. אתה גם חייב להפסיק לבריז בבית ספר. בשביל מה פתחו כיתת מב"ר? בשביל שתבריז תלחם מבובות? הם חפים מפשע. אי אפשר לתת להם להסתובב ככה. מבינה למה צריך כיתת מב"ר? בוא שב איתנו, יש תה. פיקי חזר מהבסיס היום בצהריים. ואיך זה משנה לי?
אבל בכל זאת, ספרו לי, מה עושה פה? הוא רצה לפגוש אותך, הוא התאכזב לראות שאתה לא פה. נו, אז איפה הוא? מה צריך לחזור על הבסיס? משהו דחוף, הוא חוזר ממש עסוק מאז שהוא התגייס. מה שלום גמדי? חזרת איתו לקשר? שלא תעזי להזכיר את השם שלו. וואו, פעם הייתם חברים טובים, מה קרה מאז? זוכרת עדיין את היום שנפגשתם? זה היה יום הולדת 5 שלך, אבא ואני הבאנו לך את גמדי, הוא מיד הפך לחבר הכי טוב שלך. כל מקום הלכתם ביחד, הוא בא איתך לכל מקום. ואז קרה נס עולמי. ערב טוב לכולם, אנחנו קוטעים את השידור בשביל הודעה מיוחדת. אלפי אנשים ברחבי העולם מדווחים על כך שהצעצועים שלהם קמים לתחייה. וואו! דינה! דינה! חומר חזק! כשהוקם לתחייה, אתה היית הילד המאושר ביותר בעולם, הייתם החברים הכי טובים. מה שהיה בינינו נגמר, אוקיי? אני לא חבר שלו, ואני אמשיך להילחם עד שאני אמצא אותו. כפר, אתה לא יכול להמשיך לחיות ככה. אתה חייב להפסיק עם כל המלחמות האלה. אתה איבדת את עצמך לגמרי מאז שהתחלת עם זה. אתה יודע, אנחנו בתור בני אדם, אנחנו נלחמים על המטרות שלנו. ואם אין לנו מטרה, אז על מה אנחנו נלחמים בכלל? נמאס לי מכם, אני הולך לישון. אפילו לא שתה מהתה. אוקיי, זה רק חלום. אוקיי. איפה הייתי אתמול? באתי לבקר! היי פיגי, אני הייתי עסוק. איך אתה? אני מצוין! לא חשבתי שהצבא יתאים לי כל כך, אבל מסתבר שאני חייל מטורף! אך בדיוק עוד מעט יוצאים לי מבצע חשוב. לא יכול לספר הרבה. אבל מה שאני כן יכול, שאין להם בבסיס גזר! בעייתי. אני יכול להבין. מה? נו מה? כלום? פעם האחרונה שאמרת את זה, מסתבר שחרבנת לעצמך באמצע שיעור. שפוך. מה? לא, הכל טוב. טוב, אל תצפה מלחזור מהבסיס להחליף לך. שתגיד, רוצה אולי דבר סרט או משהו? לא יודע, אין סרט משעמם. רגע, יוסי! מה קרה לך? טוב, אני חייב ללכת. זה חייל חרבן פה על כל מקום. אוי, למה לא אורז? יוסי, הדפוק, יוסי! אוקיי, זהו. לפחות זה לא אני. שיט.
Oh, you make it popcorn. Takariku. Jinzo. God. שלום! מה, ככה אומרים שלום? בוא אני אלמד אותך. אומרים שלום, אוקיי. מה אתה עושה פה? אני? סתם הסתובבתי. למה, אתה לא שמח לראות את חברך הטוב ביותר, מקס? איפה גמדי? אני לא יודע, אבל עכשיו שאתה אומר את זה, מה איתו באמת? פעם האחרונה שדיברתי איתו הוא היה בקטע עם עוד איזה גמדית, והלך להם טוב, אבל אוקיי. יודע מה? עזוב את גמדי. אני אספר לך רק אם תקשיב למה קורה איתי. אתה רציני? כן. זריז. אוקיי, אז אני חי את החיים, אתה יודע, כל יום מיוחד במינו, פגשתי איזה בחור נחמד, טיפה סטלן אבל הכל טוב. אז אני והוא חברים טובים, אבל אני לא יודע אם זה נורמלי, אבל בזמן האחרון אני רואה בו טיפה יותר מרק חבר, אוקיי. איפה גמדי? האמת היא... אני לא יודע. אח, יא בן של גמד! איפה גמדי? דווקא יש איזה מקום אחד. הוא הולך אליו הרבה. איזה מקום? בגבעה, בקצה העיר. יש שם אנטנה גדולה. עצור! רגע, ממתי אתה מדבר עברית? הרבה זמן לא התראינו. דברים השתנו. באתי לסיים את העניינים בינינו. אחת ולתמיד. 4 שנים אני מנסה לעשות את זה. אבל אני חושב שזה לא מביא שקט לשנינו, נכון? מאז שסני הובס, הבנתי שאין יותר טעם להילחם. אחרי המריבה הראשונה שלנו. כשזרקת אותי כאילו אני זה צעצוע. אל תקטע אותי. אז אחרי זה, נשארתי לבד. הרגשתי נבגד, חסר אונים, והייתי מלא כעס ושנאה כלפיך. ואז הגיע סני. סני האמין שצעצועים הם יותר טובים מבני אדם. והוא שנא אותם. כשפגשתי אותו, סיפרתי לו על מה קרה. הוא ישר הבין אותי והתנהג אליי בכבוד. אז הצטרפתי אליו. חשבתי שהוא צודק והפכנו לחברים. כשהוא נלחם נגדך, הוא כמעט הביס אותך. לרגע אחד הייתי מלא תקווה.
סני היה נראה כמו הצעצוע החזק ביותר בעולם. הערצתי אותו כל כך. אבל אז, אתה הרגת אותו. באותו רגע כעסתי. אתה לא עזרת עם כך שגם זרקת אותי עוד פעם. ראיתי בך אויב. אחר כמה זמן הבנתי משהו. סני טעה. צעצועים לא היו עד כדי כך טובים. אולי באותו רגע כשסני מת זה היה נראה כמו אסון, אבל במבט לאחור, אולי זה היה סימן. כבר אין יותר טעם להילחם. לא רק אנחנו. אתה וכל הצעצועים. הרגת הרבה צעצועים. אני יודע את זה, חלקם הכרתי. ובשביל מה? כמה צעצועים צריכים למות? מבלי אף סיבה. כל יום צעצועים מתים בגללך, והכל בגלל שטות. זה היה צריך להיגמר, כל המלחמה חסרת משמעות הזאת. זה היה צריך להיגמר מזמן. כבר. בוא נחזור לאיך שהכל היה פעם. כשהיינו חברים, אתה זוכר? הימים הטובים כשצחקנו ביחד, שיחקנו ביחד, בכינו ביחד, פחדנו ביחד. למדתי עברית כדי שבמקרה, ויום אחד אני אפגוש אותך שוב, אני יכול לדבר איתך בצורה שתבין, בתקווה שאולי נהיה חברים. כבר. אני מצטער. על מה? על מה? על מה? Are we still friends? Can we be friends? Are we still friends? Can we be friends? Are we still friends? Can we be friends? Are we still friends? Don't get green, skin, contact, don't say goodbye, smell you later. Nah, I can't. I don't wanna end the season on a bad episode, nigga. Bouncing off things and you don't know how you fall. Your power is drained, so you cannot go through all. Get caught in this matrix, don't know where you play it. You made it to be your favorite. You can make it your friend. Are we still friends? Are we still friends? Are we still friends? Oh. Check it.
ערב טוב לכם. ובכן, הנה העדכון של הדקות האחרונות. רב המחבלים הרצחני, מזכ"ל תנועת חמסלה, השייך חסן נסורי, חוסל ברצועה לפני פחות משעה על ידי כוח צהל שנלחם באזור. באישור דובר צהל הותר לנו לפרסם את שמו של רב סמל פיגי בן ציון, שהצליח לחסל את רב המרצחים בכוחות עצמו. בן ציון הסכים להתראיין לחדשות 15 בפרסום ראשון. ובכן, רב סמל בן ציון, ערב טוב לך. ערב טוב לעם ישראל. קודם כל, אשמח אם תקרא לי בשמי הפרטי. כן, פיגי, בהחלט. ובכן, תאר לנו במילים שלך את האירוע שככל הנראה הכריע את גורל המלחמה כולה, ואולי גורל העם היהודי במאה ה-21. ובכן, אתה יודע, היינו כאן בפעילות בט"ש רגילה לחלוטין, כשלפתע ערכתי משהו חשוד במרחק של כ-200 מטרים. התקרבנו בזהירות למקום כשאנחנו זוחלים על 4 רגלינו. איך זיהיתם אותו? האמת שלא זיהיתי אותו בכלל. ניסיתי לראות ביונה שעמדה על הגג, יפה ברגע האחרון, ומסתבר שמאחוריה עמד בחור די חסון בשם חסן. כיצד עלה בידיכם לזהות את מזכ"ל חמסלה? האמת שאני לא יודע, אני לא מכיר אותו, אבל אני מאוד רעב. יש לכם במקרה גזר טרי? או אולי 2? בהחלט, נספק לך כמה גזר שתרצה. לסיום, האם תרצה למסור דש, פיגי? כן, אז דש חם לאמא שלי, פיגה, ואבא שלי פיגו, דש חם גם לאח הקטן שלי, פיגלה, ואחותי פיגית, כמו כן, דש לדודה פייגה, הדוד פוג, והאחיינים החמודים שלי, פיגוגו, פיגיגי ופגגו, וגם דש לכפר, היי כפר! ואני לא רוצה למסור דש ליוסי, המניאק, שחרבן על כל האורז בבסיס. למה יוסי? למה? זה הדבר היחיד שטעים בבסיס, וחרבנת עליו. טוב, תודה לפיגי בן ציון שהגיע להתראיין אצלנו.